חברים, בוא נמשיך. טוב. עכשיו כל אזרחי מדינת ישראל, יהודים וערבים, יודעים מי אזרח נורמטיבי, מי אזרח חיובי, מי אזרח שרוצה את השותפות, את השלום, את הביטחון לכולם, את הסובלנות הפוליטית והחברתית, ומי מתלהם, ומי מחרחר מלחמה, ומי מסית. רע"מ היום מייצגת את הקול השפוי, לא רק בחברה הערבית, אלא גם בכל החברה הישראלית, בכל הציבור בישראל. חברים, אנחנו היינו צריכים לקיים מסיבת עיתונאים בכפר קאסם, ביטלנו את זה לאור האירוע המצער להריגתה של עיתונאית, קולגה שלכם, שירין אבו עקלי. אנחנו גינינו את ההרג הזה ודרשנו הקמת ועדת חקירה בינלאומית וגם משותפת שתבחן את הנסיבות, ומי שצריך לתת את הדין ייתן את הדין בכל מקרה הרג של עיתונאים, שכל פועלם כדי להוציא את האמת לאור אמור להיות מגונה על ידי כולנו, לא חשוב באיזה צד כל אחד מאיתנו עומד. אבל היום אנחנו עומדים בהמשך לתהליך שהובלנו, אנחנו מובילים שותפות פוליטית שבאה לתת מענה ופתרון לאזרחי מדינת ישראל הערבים. החברה הזאת עשרות שנים סובלת ממצוקות רבות, במיוחד פשיעה ואלימות, מצוקות דיור ומצוקות כלכליות, חברתיות, חינוכיות, רווחה, מצוקות של האנשים בצפון, בדרום, בנגב, יישובים לא מוכרים, 140 אלף אזרחי מדינת ישראל שאין להם שירותים, אין להם שירותים מוניציפליים, אכיפה לא מידתית. ולכן רע"מ החליטה לקחת יוזמה, לשאת באחריות ולקדם את התהליך הזה. יצבנו ביחד עם השותפים שלנו את המערכת הפוליטית בישראל אחרי 4 מערכות בחירות, עשינו את המוטל עלינו כחלק מהמערכת הפוליטית, מימשנו את האזרחות שלנו, קידמנו החלטות כדי לתת פתרון למצוקות של החברה הערבית, וקיבלנו החלטה על רקע האירועים שהיו במסגד אל-אקצא והשימוש הלא מידתי באלימות נגד מתפללים. קידמנו החלטה של הקפאת הפעילות שלנו הפרלמנטרית, ומאז ניהלנו מגעים עם השותפים הקואליציוניים שלנו והגענו להבנות שהם לטובת כולנו, לא רק לטובת החברה הערבית. זה לא עניין של מימוש תוכנית החומש הכלכלית, זה ברכה גם לחברה הערבית וגם לחברה הישראלית באופן כללי. המלחמה הלא מתפשרת בפשיעה ובאלימות בחברה הערבית תשליך את עצמה גם על כל החברה הישראלית, תספק ביטחון אישי גם לאזרח הערבי וגם לאזרח היהודי. יש ירידה של 30% במקרי הרצח, 40% ביריות בתוך היישובים הערבים, ונושאים עוד רבים. ולכן אנחנו הגענו למסקנה של בסיעת רע"מ, במועצת השורה של רע"מ והתנועה האסלאמית, כן לתת הזדמנות לחזור ולקיים את חובתנו בהתאם להסכמים הקואליציוניים, וכמובן שאנחנו מצפים ודורשים ומתנים את קיום חובתה של הקואליציה באותם הסכמים קואליציוניים וגם בהבנות שהגענו אליהם. חברי חבר הכנסת ווליד טאהא ניהל את זה מול הגורמים השונים בקואליציה, ואנחנו מתקדמים הלאה ומצפים מהממשלה לעמוד בהתחייבויות השונות שנתנו לנו בתקופה הקרובה. לצערי הרשימה המשותפת עדיין דוגלת באג'נדה של לפזר כל כנסת, לפרק כל ממשלה, בלי להסתכל על האינטרס הישיר של החברה הערבית ועל האינטרס של האזרחים כולם, ולכן הם הולכים היום להצביע בעד פיזור הכנסת. אנחנו ברע"מ חושבים
שטעות איומה ללכת למערכת בחירות שאולי קרוב לוודאי שתחזיר את נתניהו לראשות הממשלה, ואז נאבד את כל ההישגים שצריכנו להשיג עד עכשיו ואת ההישגים שאנחנו עתידים להשיג בעת הקרובה. בנקודה האחרונה, חברים, אני רוצה להתייחס למה שאמר ראש הממשלה לשעבר בנימין נתניהו, שחזר להסית נגד החברה הערבית, נגד רע"מ, נגדנו, קורא לנו תומכי טרור. זה אותו בנימין נתניהו שניהלנו איתו מערכת יחסים גם בתקופת הממשלה הקודמת. קידמנו נושאים, ואתם יכולים לבדוק לפחות 4 החלטות ממשלה, השם שלי שם מופיע בהקדמה של ההחלטות כחלק משיתוף הפעולה הזה. בהמשך ניהלנו מסע ומתן קואליציוני מתועד בפלאפון שלי, ופשרות והעברת מסמכים, ואנחנו כנראה שנצטרך להוציא חלק מזה, למרות שאנחנו יודעים שעם ישראל, אזרחי מדינת ישראל, מאמינים לנו ולא מאמינים לבנימין נתניהו. אני רוצה להגיד לכם יותר מזה, חברי המרכז של הליכוד מאמינים לנו ולא מאמינים לבנימין נתניהו, כי באותה תקופה גם הם היו בקשר איתנו ושולחים כל הזמן הודעות אליי באופן ישיר ואומרים שהם כן בעד שותפות כזאת שתביא ברכה באופן כללי לכל אזרחי המדינה, אבל גם לאזרחי מדינת ישראל הערבים. ולכן שוב בנימין נתניהו עושה אותו מהלך שכולם יודעים שהוא אומר דברים ועושה דברים אחרים, עושה דברים ואומר דברים הפוכים, אף אחד לא מאמין לו. מצער מאוד שמנהיג כזה בגיל הזה, בניסיון הזה, עומד על דוכן הכנסת ושוב חוזר לשיח של הסתה והדרה ולא דובר אמת מול כל אזרחי מדינת ישראל. אנחנו שוב מדגישים את רצוננו כרע"מ להוביל את התהליך הזה של שותפות יהודית ערבית, שותפות אמת שמבוססת על חזון של שלום, של ביטחון הדדי, של שותפות, של סובלנות בחיי היום יום בין האזרחים. ולכן אנחנו ממשיכים הלאה, ושוב אנחנו מצפים מהממשלה, ראש הממשלה נפתלי בנט, שעשה צעד אמיץ כאשר החליט להקים את הממשלה הזאת ביחד עם שותפו ראש הממשלה החליפי יאיר לפיד, לעמוד על הנושאים שהעלינו ושהם קיבלו החלטה במסגרת הממשלה הזאת לקדם אותם. החברה הערבית מצפה מהם החלטות מנהיגותיות, לקחת אחריות וביחד איתנו לקדם את הנושאים האלו כדי שנוכל לשמור על היציבות הפוליטית, שהיא לא רק לטובת אזרחי מדינת ישראל הערבים אלא לטובת כל אזרחי המדינה, יהודים וערבים. שוב אני מאוד מודה לכם. את ה